from Northbound will depart from platform number 4. The train will stop at the following stations: Tel Aviv Road, Tel Aviv Haganah Road, Ramlah, Beit Shemesh, and Jerusalem Malka. Thank you and have a pleasant journey. Thank you.
טוב, אתם הנוסעים בתחנה הבאה, תל אביב ההגנה. נוסעים שמעוניינים להמשיך בתחנות. נמל התעופה בן גוריון, פאתי מודיעין ומודיעין מרכז. יחד עם רכבת ורציף מספר 2. הנוסעים לתחנות גני אביב והראשונים. יחליפו ברציף מספר 3. והנוסעים לתחנות חולון, בת ים, ראשון לציון, משה דיין ויבנה מערב. יחליפו ברציף מספר 5. לאחר מכן הרכבת תמשיך לתחנות לוד, רמלה, בית שמש וירושלים. מלכה, תחנה אחרונה לרכבת זו. תודה, המשך נסיעה נעימה.